הלו? כן. כן, בטח. כן, ברור שאני יכולה לעזור. איחוד הלוואות לתוך המשכנתה שלכם, זה יכול להיות פתרון מצוין בשביל אותם אנשים שיש להם המון הלוואות עם ריבית גבוהה ורוצים פריסה מקסימלית של תשלומים. כמובן שצריך להבין מה זה אומר. אז הנה כמה מיתרונות של איחוד הלוואות לתוך המשכנתה. הוזלת עלויות. איחוד הלוואות יכולה להביא להוזלה משמעותית של הריבית, מה שיכול לחסוך לכם אלפי שקלים לאורך זמן. הקלה של ניהול ההחזרים. במקום לשלם מספר החזרים חודשיים כל חודש, תשלמו החזר אחד, מה שיכול להקל על ניהול התקציב שלכם. שיפור דירוג האשראי. איחוד הלוואות יכול לשפר את דירוג האשראי שלכם, מה שיכול להקל עליכם בעתיד לקבל הלוואות בתנאים הרבה יותר טובים. עם זאת, חשוב לציין שיש גם כמה חסרונות. עלויות נוספות. ייתכן שתצטרכו לשלם עמלות נוספות עבור אותם איחוד הלוואות, כמו עמלה של פתיחת תיק, עמלה של שחרור ההלוואות הקיימות, כמו שאומרים, עמלת פירעון מוקדם. הארכת תקופת ההחזר. איחוד הלוואות יכול להוביל להארכה של תקופת ההחזר, מה שיכול בעצם להגדיל לכם את הסכום הריבית שתשלמו לאורך זמן. לפני שמחליטים לאחד את ההלוואות, חשוב לבחון את כל האפשרויות ולקבל החלטה מושכלת. הנה כמה צעדים שיעזרו לכם להחליט. תערכו רשימה של כל ההלוואות שיש לכם. תציינו את סכום ההלוואה, ריבית ותקופת ההחזר. תבדקו את תנאי המשכנתה שלכם, מה יהיה הריבית, מה יהיה התקופה של ההחזר. האם בכלל יש אפשרות להגדיל את סכום של המשכנתה? תעזרו ביועץ משכנתאות. יועץ משכנתאות מקצועי יוכל לעזור לכם לבחון את האפשרות הזאת ולקבל את ההחלטה הטובה ביותר עבורכם. חשוב מאוד שתשאלו את יועץ המשכנתאות כמה שאלות. מהם העלויות הכרוכות באיחוד ההלוואות? בכמה תוכל הריבית שלי באמת לרדת? כמה זמן נצטרך להחזיר את ההלוואה המאוחדת? האם איחוד ההלוואות ישפיע על הדירוג האשראי שלי? לאחר שתקבלו את כל המידע, תוכלו להחליט האם איחוד ההלוואות הוא הפתרון הנכון עבורכם. חשוב שתזכרו, איחוד הלוואות הוא החלטה פיננסית משמעותית. לפני קבלת ההחלטה, חשוב לבחון את כל האפשרויות ולקבל ייעוץ מקצועי. אני זמינה עבורכם עבור כל שאלה. אוי, שמעת את זה, נכון? כן, בואו נחזור לשיחה.